הביקור של הנשיא טראמפ בישראל, או יותר נכון, הביקור של הנשיא ביידן בישראל, הוא ביקור חשוב. הוא חשוב לא רק משום שכידיד ישראל הוא מבטא את הברית האיתנה בין ישראל לארצות הברית, אלא גם משום שמכאן הוא טס לערב הסעודית. הטיסה הישירה של הנשיא ביידן מישראל לסעודיה, כמו הטיסה הישירה של הנשיא טראמפ מסעודיה לישראל, בה קיבלנו את פניו כשנחת בישראל לפני חמש שנים, היא ביטוי לשינוי העצוב שחוללנו במזרח התיכון בעשור האחרון. המדיניות שיצרנו הובילה באמת למזרח תיכון חדש. הנשיא טראמפ, השייח מוחמד בזייד, מלך מרוקו, מוחמד השישי, ומלך בחריין, חמד, ראויים לכל הערכה. אבל היום אני מבקש להביע את הערכתי לנסיך הכתר של סעודיה, מוחמד בן סלמן. אני מבקש להביע את הערכתי על תרומתו להשגת ארבעת הסכמי השלום ההיסטוריים שהבאנו, הסכמי אברהם. כראש הממשלה שלכם, יחד עם אנשים מצוינים בישראל, פתחנו לראשונה את השמיים לטיסות לישראל מעל שמי סעודיה. זה היה השלב הראשון לכינון נורמליזציה בין ישראל לערב הסעודית. בנוסף, אנחנו פעלנו גם לקדם טיסות ישירות למכה, לאזרחי ישראל המוסלמים, וטיסות מקוצרות בין אסיה לישראל. כולנו נברך על כך, אם היוזמות הללו יבשילו במהלך ביקורו של הנשיא ביידן השבוע. נורמליזציה זה דבר טוב. אבל אני רוצה להגיד דבר נוסף. אם אשוב בשליחותכם להנהיג את מדינת ישראל, אני מתכוון ללכת הרבה יותר רחוק. אני מתכוון להביא הסכמי שלום מלאים עם ערב הסעודית וגם עם מדינות ערביות נוספות. הסכמי אברהם שהבאנו כבר חוללו מהפך כביר באזור, וההסכמים הבאים שנביא יקרבו אותנו לסוף הסכסוך הישראלי הערבי, ונהיה קרובים לכך כפי שלא היינו מעולם. כבר עשרות שנים שאני פועל לקדם את החזון הזה, פועל לקדם אותו גם כשרבים טענו בנחרצות ובפסקנות שלא נוכל להביא הסכמי שלום נוספים, בלי הסרת הווטו הפלסטיני. אני פעלתי אחרת ואני אפעל אחרת. אני יודע שמנהיגים רבים במדינות ערב סומכים עליי. הם מאמינים שתחת הנהגתי לאיראן לעולם לא יהיה נשק גרעיני. עמדה איתנה זו סייעה רבות להשגת הסכמי אברהם והיא תאפשר לי בשליחותכם להרחיב עוד יותר